משחק סיטי רייסינג. יאללה, אז בוא נלחץ כבר קונטיניו, אין כל כך כאילו מה להסביר על המשחק, אז פשוט נלחץ קונטיניו. אמצע הלילה עכשיו, זאת המכונית שלי, כחול לבן כמו המכונית בערוץ שלי, שבתמונה של הערוץ. יש פה, לא, לא בא לי מרוץ נגד השעון, אני אחפש פה איזה מרוץ רגיל. מרוץ רגיל, איך כבר הלך לי פנס, איך כבר הלך לי הפנס האחורי, איך אני לא זוכר שהתנגשתי במישהו. נו באמת, לא יודעים לעצור פה. וואי, זה אחד הדברים שמשגעים אותי במשחק הזה, גם אין פה רמזורים וגם האינטליגנציה המלאכותית פה של השחקנים מחשב פשוט בנויה בצורה חובבנית על יתר המידה. אין, זה פשוט לא הגיוני כמה שאנשים פה טיפשים. עכשיו מילא השחקנים שהולכים על המדרכות, אבל באמת הנהגים פה כאלה מטופשים. הם עוצרים בשביל עצמם, אבל הם לא בולמים בשביל לתת, בשביל לתת לי לעבור. ויש שם גם מרוץ רב משתתפים, כאילו לא מולטיפלייר, אין מולטיפלייר למשחק הזה, אבל אני מדבר כאילו יותר ממתחרה אחד. וואו, איזה מסלול ארוך. אוקיי, יאללה, 8 מתחרים. מקווה שאני אצליח. המכונית שיש לי פה זאת אחת המכוניות הכי מהירות במשחק. אמנם היא לא הכי מהירה, אבל היא אחת המהירות. המכונית הכי מהירה פשוט עולה הרבה כסף, ולא בא לי לבזבז יותר מדי כסף, כי אחר כך לא יישאר לי לתיקונים. ותיקונים עולים לא מעט, ככל שהרכב שלך יותר משודרג, תיקונים עולים יותר כסף, ואפשר להבין את זה אם בשביל לתקן כמה שריטות עולה לך 500 אירו בערך, או לא יודע כמה כסף. פשוט המחירים פה יקרים בטירוף ככל שהרכב שלך יותר יוקרתי. גם ככל ששמים לו יותר שדרוגים. זה אומר אם לרכב שלך אין הרבה שדרוגים, אז בעצם גם לא יעלה הרבה כסף לתקן אותו. אבל ככל שהחלקים שלו הרבה יותר איכותיים, אז צריך להשקיע יותר, וזה גם עולה יותר כסף לתקן. אז אני במקרה גם שמתי מלא חיזוקים למנוע של הרכב. מאחר וסיימתי את המשחק ויש לי מלא כסף. למרות שמלא כסף במשחק הזה זה לא מספיק בשביל לעשות מזה איזה משהו מטורף. לא מאמין, הם הכניסו לי בכוונה עכשיו שתי ניידות פה על הגשר. העניינים הכספיים פה, טוב יאללה, נעזוב את העניינים הכספיים. לא מכונית הזאת זה סבבה, אבל מי נמצא במקום הראשון? כי אני מקום שני, יש לי מה שאני רשום לי פה. יש לי מקום ראשון, אני לא רואה אותו במפה. אוי, לא ראיתי את הניידת, הסתכלתי על המפה לראות איפה מקום ראשון. אוקיי, יאללה, וואי וואי וואי. טוב, נראה לי אני לוקח פה כבר מקום שני. לא, וואי, איך אני לפרוט עכשיו? לא, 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 אני רביעי, אני רביעי. טוב, על חניידת קיבלתי 200 אירו. הופה, הופה, אוקיי, אחר ניידת, אני מקום שלישי. טוב, גם שלישי זה לא נורא, סיימתי שלישי. הייתי חוסם שני עם הרכב הוא שמשאיר שר הכביש, לא היה מפלג. טוב, קיבלתי 2150, עכשיו אני רק אפטר מהמשטרות. כפי שאתם רואים, אני כבר סיימתי את המשחק, אני מקום ראשון שם בטבלה. עכשיו אני אפטר מהניידות האלה, כי רק הן חסרות לי.
להיפטר מהם בפארק. בפארק יש מלא עצים ומקפצות, אני יכולה להיפטר מהם. אחת חוסנה. יופי, כולם חוסלו. אז, הנה יש פה גם מונפה. אני אעשה קצת כסף. יאה! 500 אירו. או, איזה נחיתה כואבת. לא יצא לי כסף, טוב, לא נורא. רק שתדעו שמעכשיו כמעט כל סרטון שמצלם דרך המחשב יהיה מצולם דרך תוכנת פראקס. בסך עכשיו זה פגיע בג'יפ. או! הפלס כמעט נפל על הלך הרגל הזה. אז כן, כמעט כל סרטון שמצלם דרך המחשב יצולם דרך תוכנת צילום פראקס. סרטונים דרך הטלוויזיה, אז צולמו דרך מצלמת וידאו, וזה יהיה הארגון מעכשיו בערוץ שלי. אני מקווה שזה רואים בסדר בתוכנה הזאת, אם לא אני אשתדל למצוא משהו אחר, ואני מקווה שנהנה את זה מהסרטון.